יוון היא אחת הארצות שבהם ישבו יהודים מאות בשנים. האוכלוסייה היהודית התרכזה בכמה ערים, אחת מהן היא יואנינה בצפון יוון. בני הקהילה בעיר זו נקראו רומניוטים, קהילה שהייתה ממותגת לא כקהילה ספרדית וגם לא כאשכנזית. הם נקראו כך היות שכשיצאו לגלות על ידי טיטוס לרומא לשמש כעבדים, נעצרו ליד חופי יוון מפאת תקלה, ושם התמקמו באזור יונינה, מקום המשופע במים. אחת המשפחות שהתגוררה דורות בינינה היא משפחת רפאל ומזל דוד, יהודים שקיימו מצוות ושמרו על אורח חיים דתי. רפאל היה גם חזן בבית הכנסת שנקרא קהל קדוש ישן. זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני, דרשו אדוני בעוזו. בנו אליהו, שכיום הוא בן 95, מספר לנו על הבית בינינה, אותו עזב כשהיה בן 6 בלבד. היה לנו חדר גדול, ששם היה תנור מעצים, ששם אפו לחם ואפו כל מיני דברים. ויחד עם זה היה לנו גם אח במרכז של החדר, ואת זה אבא היה מדליק בחוץ, עד שהפחם היה אדום, ואז הוא היה מכניס אותו פנימה. בחדר הזה היו גם קומקומים, לא מחרס, אלא מנחושת, שזה היה מים לשתייה. מהמעיין היינו מביאים מים לשתייה. מבעד לחלונות מסתכלים, רואים חצר גדולה, מרוצפת, לול עופות בחלק, סגור עם רשת, ועל ידו הייתה ערוגה של בצל וכל מיני צמחים שהיו לטיבולים. אב המשפחה, הרב שמואל דוד, השתתף בקונגרס הציוני הראשון בבאזל. כאשר חזר מבאזל ליונינה, החל להטיף לעלייה לארץ ישראל. בני המשפחה באמת היו יהודים פשוטים, שרצו רק לחיות בארץ הקודש ושאפו לחדש את חייהם בארץ האבות. רפאל ומזל דוד היו מבין אלה שעלו למולדת ההיסטורית. היה זה ב-1925. חלק מהמשפחה עלה לפני מלחמת העולם הראשונה, ואנחנו עלינו בתקופת אחרי המלחמה. איך עלינו? אני לא יודע איך הגענו מינינה עד לנמל בים האדריאטי. אבל מה שאני זוכר שעלינו על ספינת דייג, וכל המזרונים וכל הדברים שהיה לנו היו ארוזים, והיינו על סיפון הספינה, וככה הפלגנו דרך מצר קורן לאתונה, או יותר נכון לפיראוס. אני זוכר שאבא הביא איתו תפוחי עץ וחילק לנו ואמר שכעת ראש שנה צריך לאכול תפוח בדבש. ומשם התארגנו בספינה שנסעה ישר לאלכסנדריה. למה לאלכסנדריה? מפני שגם קרובים היה לנו באלכסנדריה וגם הרבה יוונים עוד מתקופת אלכסנדר מוגנות, ואחר כך ברכבות עד לפורט סעיד כנראה, ומשם ברכבת ליפו. הרכבת עברה בתוך העיר ממש, ושם היה לדוד שלי, הייתה לו חנות, אנחנו ירדנו שם לחנות. לא שהינו הרבה זמן שם, מפני שאבא כל הזמן רצה להגיע לירושלים. חלמתי עלייך, אבא ידע עברית, ואולי כמה מילים טורקיות, ושם הוא שכר 2 חדרים, אבל בלי שירותים, בלי כלום, 2 חדרים, בלי מטבח, היו צריכים להביא מים. נחלת ציון הייתה אזור של פרסים, ככה היינו 2 כמעט, עד שעברנו לאוהל משה, לבית של אופלטקה, 2-3 חדרים, שהיה חצר גם סגורה. לנו היו נוסחה שלנו, יש שקוראים לזה נוסחת רומא, כמו שיש נוסח ספרד ונוסח אשכנז, היה פעם נוסח רומא. ולאבא היה תמיד, כשקנה ספר
סידור או משהו כזה, היה מרכיב הרבה דפים על יד זה, בכדי למלות את כל המזמורים והדברים, שבדרך כלל היו אומרים את זה ביאנינה, ורצו להמשיך את זה כאן. עם הזמן, אליהו הבין שהוא לא יווני טיפוסי, ואף לא מבני סלוניקי דוברי הלדינו, אלא רומניוטי, ששפת הדיבור שלו היא יוונית יהודית רומניוטית, שפה שהתגבשה כבר מתקופת הרומאים. מרייתן פרשצ'יבי, אקוסתה תיקנוניה, אמיקסס סילוי. היהודים, הנוצרים והמוסלמים שחיו יחדיו בין חומותיה של יואנינה מיוצגים במוזיאון האתנוגרפי של עלי פאשה בעיר. בשיר שאליהו שר מובעת האחדות של שלושת הגופים האתניים. רוב החפצים המוצגים באגף היהודי נתרמו על ידי משפחות מיואנינה, וילונות, ריקומים בחוטי זהב, שמלות ועוד. מוצגים רבים נמצאים כיום גם במוזיאון ישראל. חפצים רבים נשמרו הודות לראש העיר של יואנינה ששמר על חפצי הערך בתקופת מלחמת העולם השנייה. מוזיאון נוסף נמצא בתוך בית הכנסת הרומניוטי בניו יורק. ביקרתי יום אחד בבית כנסת בניו יורק ושמעתי את ההרצאה של מרסיה. And one of those Torah scrolls, from what we've been told, dates back to the 1750s and is one of only 3 still in existence with traditional Romaniote style of Torah scroll writing. ובהרצאה שאלה אם יש רומניוטים במשפחה, והובילה אותי למרתף, ושם בקלטת הופיעו כל הנספים, שמות הנספים ממשפחת דוד. וזה היה מאוד מרגש. First I thought the world was Jewish, and then I graduated from high school and found out that it isn't. And then I discovered I'm from Greece. I'm a Greek Jew. I'm very special. לרומניוטים בשכונת אוהל משה בירושלים בית כנסת משלהם. במקור היה זה הבית של שרה ואברהם. לאחר מותו של אברהם נתרם הבית לטובת בית כנסת, ושרה המשיכה להתגורר באגף אחר של הבית. אגף שנתרם לאחר מותה לעזרת הנשים של בית הכנסת. מרכז חייו של רפאל דוד היה בית הכנסת ביואנינה. מקום זה שמר על המסורת הרומניוטית. בית הכנסת שוכן בתוך החומה ונקרא בשם קהל קדוש ישן. הכניסה היא מתוך החצר הפנימית המובילה בהסתר לבית הכנסת פנימה. היום אין בו אפילו מניין. כדי להפעילו בחגים מגיעים יהודים מרחבי יוון ומסייעים לקהילה הקטנה שנותרה במקום, כ-20 איש במספר. בשנת 1943 נכנסו הגרמנים ליאנינה, וב-25 למרס 1944 גירשו את היהודים שנותרו בעיר לאושוויץ ובירקנאו. שם נרצחו כולם. מתוך 1,850 נפשות נותרו 164 בלבד שחזרו ליאנינה. בלב יאנינה מוצגת אנדרטה לזכרם. נשים, ילדים וילדות שנהרגו, שנשחטו, שנהרגו, שנטבעו, שנשרפו ושנקברו חיים. יום אחד נסעתי לקורפו גם, רציתי לחפש מישהי מהמשפחה שקראו לה בקי. התהלכתי ברחובות קורפו, ופתאום אני פוגשת אישה יושבת על כיסא מקש קטן, ומסתכלת עליה, והייתה לי הרגשה כזו שהנה מצאתי, ואני ניגשת אליה ואני אומרת לה, בקי, רבקה, והיא קמה על רגליה והיא מחבקת אותי ואומרת, פמיליה, פמיליה. והבחנתי באמת על הזרוע שלה מספר מהשואה. הנה, זו בקי שאני פגשתי,
יפה. רוב היהודים גרו בתוך החומה, והיה מחוץ לחומה 2-3 רחובות, כל האזור הזה יהודים. וכל הרחוב הראשי, רחוב חירות בעברית, ביוונית אנקסרטסיאס, זה היו 80% הבעלבתים היהודים שם בחנויות שהם היו סוחרים. היה שיעורים אחרי הצהריים גם כן. בבוקר למדנו עברית ויוונית. אחרי הצהריים היה לנו שיעורים בצרפתית, ופעמיים בשבוע זה היה לנו בלשון הקודש. וגם כן בצרפתית אנחנו למדנו היסטוריה ז'ואיב, היסטוריה יהודית. מזל ורפאל דוד ו8 ילדיהם לא נפגעו בשואה כי עלו לארץ כבר ב-1925. בשנות ה-50 כינס רפאל את משפחתו הענפה, תערובת של יהודים מכל הגלויות, ישראלים לכל דבר. זוהי הגאווה שלו, גאווה של אבא יהודי ציוני. מי שהיה חסר בפגישה הזאת זה בנו עזרא. עזרא נסע לביירות להינשא לרוזט, שידוך של אחותו שולמית. ומעשה שהיה, כך היה. רוזט, שחייתה אף היא בלבנון, קיבלה חבילה מידי שולמית אחותו של עזרא, להעביר למשפחתה בירושלים. ומי שפתח לה את הדלת היה זה עזרא. ומאותו הרגע החל רומן, שסופו היה נישואים שהובילו את עזרא ללבנון. בחתונה נכחו גם מזל ורפאל שהגיעו מירושלים. עזרא המשיך לפקוד את בתי הכנסת בביירות לפי הצורך, וגם התנדב כחזן בבתי הכנסת של הפולנים והספניולים. יש לציין כי בתי הכנסת בביירות נפקדו על ידי מתפללים מסורתיים וחילוניים כאחד, והיו מקום מפגש לבני הקהילה. בסופו של דבר עלה עזרא לארץ, וגם פה הוא המשיך במסורת. ברצוני לציין את עזרא דוד ז"ל, זכר צדיק לברכה. היה בן אדם נהדר, היה איש צדיק, שמר עליו בית הכנסת, הלך לנו לאיבוד בן אדם גדול מאוד שתמך בבית הכנסת והיה בין הפעילים של בית הכנסת. יום אחד, ואני זוכרת את זה היטב, התהלכתי עם אבא שלי ברחוב, והוא הצביע על קבצן, ואמר לי, אני יודע שיש לך 10 אגורות, תתני לו אותם? אמרתי, מה, 10 אגורות כל מה שיש לי? איך יש דבר כזה? הוא אומר לי, תראי, תעשי כרצונך, אבל תדעי לך, ככל שתתני, כך תקבלי. מאיפה? אני לא יודע, והושיט את זרועותיו לשמיים. שמואל הוא הבכור, והוא הנחיל את המסורת לילדים שלו. אוי, תראו איזה קטע, הוא כתב פה ביוונית, שלח לאבא את התמונה הזו, וכתב לו ביוונית, התכתבו ביוונית. הנה לאה. לאה השתתפה גם בפלמ"ח. זאת מרגלית הצעירה ביותר. זהו מנדוש הצעיר שביניהם. מנדוש היה קיבוצניק, גזעי כזה, וזה יום הולדת שעשינו למנדוש בגיל 70. או הנה שולמית, אישה חרוצה מאוד, שהגענו לארץ, תהילה איתנו בירושלים, מאוד חשוב לה היה שנכיר את ירושלים. לו היום הייתי פוגשת את פפו ונונה, זאת אומרת סבא וסבתא, ככה אמרנו ביוונית, הייתי נותנת להם חיבוק גדול מאוד, כי אני לא זכיתי להכיר אותם. הגבול הפריד בינינו. מה שכן, אני בטוחה שהיו מחזירים לי חיבוק רחב ידיים, ואז הייתי אומרת להם, תראו, אתם יכולים להיות גאים ביווניות שלכם, בישראליות שלכם, כירושלמים, אבל אתם גם יכולים להיות מאוד מאוד גאים בתרבות, בחינוך ובערכים שהענקתם לילדים שלכם, ואני מקווה שזה יעבור מדור לדור. אני לא אזוז מפה